זוהר, איזה צבע מדבקה? תראי לי אמא איך צוחקים. איך צוחקים? תראי לו עמרי. איך צוחקים? טוב. מי לימד אותך ככה לצחוק? איך בוכים? איך מחייכים? איפה הכתפיים שלך? את רוצה להראות לו עמרי איפה הכתפיים? זוהר, איפה הכתפיים שלך? איפה הכתפיים? והצוואר? והעיניים? והלשון? והשיניים? איפה האוזניים? והברכיים? ברכיים? והפופיק? נכון, כל הכבוד.